נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. נמצאים ליד בית תחום סגור שמתבצע בו רצח 30,000 פעם ביום. אז אנחנו נמצאים גם בבתי מטבחיים וגם במשחטות וגם בכנסים של מועצת החלב, מועצת הבקר. בקיצור, אנחנו נמצאים בכל מקום, גם פה. לא תרצח! לא תרצח! לא תרצח! לא תרצח! זה הפעם הראשונה שיש הפגנה מול מתקן. מתקן שקשור לתעשייה הזו של שחיטה, של ניצול בעלי חיים. אז היום ההפגנה מתקיימת מול אחד המשחטות הגדולות. עשרות אלפי בעלי חיים, עופות במקרה הזה, משחטים ביום כאן. היא אמרה שיום יום הם עדים לזעקות, לקרקורים הנוראיים שמקרקרים התרנגולות שמובאות כאן לשחיטה. הרעיון של ההפגנה הזו היא להתחיל סוף סוף להראות שהמקומות האלה קיימים, מקומות שלא נמצאים אפילו במפות של גוגל, של ווייז, אני לא יודע אם קיימות. זה כאילו מקום לא קיים, כמו בסיס צבאי סגור. שפריצו עלינו עם זרנוק של מים קפואים. בסופו של דבר, מי שאלים כלפי בעלי חיים יהיה גם אלים כלפי בני אדם. לא מתאנסים! נשלחו דמים! אנחנו נמצאים במקום שבו טובחים אותם יותר מכולם. 800,000 בעלי חיים כל יום נשחטים רק בישראל. אנחנו נהיה בכל מקום כדי להבהיר ולהגיד שהמאבק הזה רק הולך לתפוס תאוצה. אנחנו לא הולכים לוותר בשום צורה, אנחנו לא נשקוט ולא ננוח. יבוא היום שכל המקומות האלה ייסגרו, ואנחנו נהיה אלה שנשים את הפרחים בסוף. ממוצע שעות העבודה של עובד חקלאות נע בין 11-16 שעות ביום, 6 ימים בשבוע, כשהמשכורת ליום עבודה היא כ-120 שקלים בלבד. דיור זה בית. הזכות לדיור היא של כולנו, וחובת המדינה לספק לאזרחי הדיור. פוליטיקה ישראלית תקועה כבר כמעט דור בין תפיסות שמתבצרות ורואות את הצד השני לא כמתחרים, אלא כאויבים. יהודים אינם לומדים ערבית, וערבים פחות ופחות שולטים בשפה העברית. מצב זה מייצר ניכור, חשדנות, סטיגמות, ובעיקר בורות שמגבירה שנאה ופחד. גז טבעי זול עד פי 4 מתחליפים אחרים. לכן שימוש מסיבי בגז טבעי יאפשר להוריד את עלויות החשמל, הייצור והתחבורה. התמונות הקשות שאנו רואים כשאנו מגיעים לרוב הכלביות ממחישות כי גם התנאים הבסיסיים ביותר שצריך לספק לכלבים אינם מתקיימים. עובדי השמירה במוסדות החינוך הם עובדי קבלן המועסקים על בסיס שעתי. בחגים הם מאבדים את הכנסתם דווקא כשהוצאות עולות. עברו כבר הבחירות לרשויות המקומיות, ואיפה העירייה? למה היא לא דואגת לדרי הרחוב במעל? אם מדינת ישראל החליטה להביא 22,000 עובדים מתאילנד לעבוד בישראל, היא מחויבת להגן על הזכויות שלהם. בתחום הדיור, השוק הפרטי אינו הפתרון, הוא הבעיה.
100,000 כלבים מוצאים כך את מותם מדי שנה בכלביות העירוניות. עמותת קו לעובד קוראת המדינה לקחת אחריות על העובדים הללו, שהעסקה ישירה שלהם היא הפתרון הראוי. בעלי החיים נמצאים סביבנו בכל אשר נפנה, אבל אנחנו לא רואים ולא שומעים אותם. במקרה הרע, הם הפכו עבורנו לקניין, לרכוש. במקרה היותר גרוע, הם הפכו שקופים. מיקרופון לדמוקרטיה, בטלוויזיה החברתית. בואו להשמיע את עמדתכם בנושא היום אצלנו באולפן. אני פה אחד מהבנות של הכפר ובמיוחד מהיוזמות של הארגון. אנחנו היום עמותה לשיפור מעמד האישה הבדואית בלקיה, אבל לפני שני עמותה אנחנו התחלנו כארגון בנות צעירות, בנות שיכבת לנו מהחברה, יכבת לנו יותר מהאישה. התחלנו בהרבה דברים, למשל קייטנות לילדים בחופש הגדול. זה היה בשנת 87. לימדנו את הנשים בתוך הבתים קרוב וכתוב, אמהות שאולי תנזמנות ללמוד, ערבית ועברית. שרצינו להוציא את הנשים האלה שעזרו לנו בערכות הצהריים לילדים בחופש הגדול בשנת 87, והאישה על המקום לא יכולה להגיד, כן, אני מסכימה לצאת לטיול, היו לנו 60 נשים, היה אישור מבעלים ל-28 נשים שיצאו את הטיול. והנשים האלה שהפעם הראשונה שהן יוצאות מהבית לטיול, הנשים האלה מתי היו יוצאות מהבית בכלל? רק שהיא יכולה לקופת חולים או שהיא הולדת לבית חולים. שהיו אומרים שהאישה הבדואית באה ללדת בסורוקה כאילו היא באה לחגיגה, כן, היא באה לחגיגה. כשהגענו לחיפה הייתה לנו הפתעה שיש נשים שזה הייתה פעם ראשונה בחיים שראו את הים. ששאלו מה זה, ואמר להם זה ים, מה זה ים, כמות המים, לאן זה מגיע. ממש הייתה לנו הפתעה, ואמרו לנו בנות, אפילו עתינה צעירות, אם לא הייתם במסגרת הלימודים, מי היה מוציא אותך טיול כזה? אבא או אח או אדות, אף אחד לא מוציא אותך טיול אם היית לא היית במסגרת הלימודים. חזרנו לפה ואמרנו שאנחנו רוצות להתמקד ולעזור כמה שיותר לאישה, כי האישה היא הכל בתוך הבית, היא האימא, היא אחות, היא מחנכת. אז בשנת 92 נרשמנו כעמותה רשומה, אנחנו פה כעמותת נשים, עמותה ראשונה בנגב, היום עושים כל מיני פעילויות, מפגשים, נותנים יותר לאישה שתדע את הזכויות שלה, לילדים שידעו את הזכויות שלהם, לבנות, לכל אחד שידע את הזכויות שלהם, אם זה בבית, בקהילה, במדינה שיש לו זכויות, עם ידע, יוכל לקבל הכל. בלי מדעות אנחנו נשאר חברה חלשה. יש הרבה אנשים שמכירים אותנו דרך רקמת המדבר. אם אנחנו נדבר רק על הרקמה, לא עשינו שינוי, שכל החיים של האישה הבדואית רוקמת. לקחנו את הרקמה היותר לעבוד על עצמת נשים. אישה יוצאת מהבית, פוגשת עוד ועוד אנשים. התחלנו ברקמה עם 6 נשים. היום בערך יש לנו 160 נשים שעובדות ברקמה. התנגדות מפה מהקהילה הגברית, לא רק בגלל שאנחנו עובדות ברקמה. שראו מעבר לרקמה, אנחנו מכניסות לכל דבר, למשל נגד ריבוי נשים, נגד רצח נשים וכל הדברים האלה, זה שיותר שיפחיד. בהתחלה שהיינו נכנסות למשפחות שהן לא מהמשפחה שלי, היו נותנים לילדים לצאת, לזרוק אבנים עלינו, תגידו לבנות האלה שלא יכנסו עוד. שאם אנחנו נכנסים ללבטים, כאילו אנחנו באות לקלקל עליהם את הנשים שלהם. אנחנו באות, רוצות להדריך, לתת את ההדרכה כמו שצריך, רוצות בסוף להיות שוויון בין האישה והגבר, ביני לבין האח שלי, בין האמא שלי לאבא שלי. כשיש שוויון ביניהם, אז אנחנו נהיה אחר כך חברה יותר מתקדמת. חגיגת הבחירות נתפסת כחגיגה לדמוקרטיה. אך האם אין זו רק אשליה? תחת שליטתה של מדינת ישראל חיים 12.5 מיליון בני אדם, 4.5 מיליון נתונים לשלטון צבאי מוחלט, מושפעים מאוד מאוד מתפקודה של הממשלה בהרבה מאוד תחומים כמו מים, מיסים, בינוי, מגורים, ובעצם לא יכולים לבחור בה. כדי להפגיש את בעלי זכות הבחירה עם המציאות בשטחים שבשליטתם, חילקו פעילים הודעות לבוחר בשינוי קל. חילקנו פתקים שנראים כמו פתקים לבוחר, ובהם יש שמות של משפחות מאז שנהרגו בצוק איתן,
הקמפיין שלנו בא לעלות לשיח את, את נושא הכיבוש, יש לנו תחושה שהנושא ירד מסדר היום לטובת נושאים אחרים. על פתקי הבוחר נכתב, משפחה זו נהרגה על ידי צהל בביתה בקיץ האחרון, אך גם בחייהם הם לא יכלו להצביע. ישראל שולטת בגדה המערבית וברצועת עזה, ואף על פי כן, לתושבות ולתושבים שם אין זכות הצבעה. 4.5 מיליון פלסטינים חיים תחת כיבוש צבאי, ולהצבעה שלך או שלך בקלפי יש השלכות ישירות על חייהם. מה שאומר, אין כאן דמוקרטיה. רחבת הכותל התמלאה בנשים בבוקרו של ראש חודש שבט. בעבר, כפי שדיווחנו לא פעם, נשות הכותל סולקו, נרגמו בכיסאות ואף נעצרו על ידי המשטרה בשל רצונן להתפלל בקול ולהתעטף בטלית. פסק דין מלפני כשנתיים סלל את הדרך לקבוצות נשים שונות להתפלל בכותל בדרכן. פסק הדין בגדול אומר שלנשות הכותל יש את הזכות להתפלל בעזרת הנשים כדרכן. זה אומר תורה, תלית, תפילין ותפילה בכל רם. אמנם הישג, אך עדיין לא מושלם. אפשר להתפלל, להניח תלית ותפילין, אך אסור להכניס ספר תורה. מה שקורה כיום זה שלא מאפשרים לנו להכניס בשער של הכותל את ספר התורה שלנו. הרב רבינוביץ', שהוא מנהל את הכותל, הוציא הוראה שאסור להכניס ספרי תורה. ביקשנו ספר תורה מעזרת הגברים, אמר לנו לא, אמרנו אנחנו נתרום ספר תורה כדי שאנחנו נוכל להשתמש בו בעזרת הנשים, גם כן הוא לא הסכים. ברור שזה חורה, ברור שיש מקום הלכתי לשים ספרי תורה גם בצד של הנשים, יש מקום לתפילת נשים, יש מקום גם לקריאה בתורה לנשים בצורה הלכתית, כן, יש מקום לזה. נשות הכותל יושבות בוועדה בכנסת שנועדה להקים אזור תפילה ליברלי מעורב לנשים ולגברים בקשת רובינזון בכותל הדרומי. הגענו להרבה מאוד הסכמות, ולדעתי עזרה נוספת בכותל הדרומי יכול להיות דבר נהדר לעם ישראל, כיוון שיש הרבה מאוד אנשים שרוצים לעשות בר מצווה לבן או בת מצווה לבת עם עלייה לתורה, ולא רוצים לעמוד על כיסא, רוצים להיות יחד. וגם לנשות הכותל כמובן זה יכול להיות פתרון, אנחנו נוכל להתפלל עם ספר התורה. אנחנו מאוד מקוות שהנושא הזה באמת של רחבה חדשה, מזמינה, פתוחה, נוספת, יתקדם גם אחרי הבחירות. אין ספק שלהרכב הכנסת והממשלה היו השלכות על הישגי הוועדה בסוגיית אזור התפילה הליברלי בכותל. בעוד חודש בדיוק התקיימו הבחירות לכנסת ה-20 של מדינת ישראל. אין מתאים יותר מכך שדווקא היום אנחנו נקיים ועידה שכל כולה עוסקת בדמוקרטיה הישראלית. נדמה לי שיש התפתחות בימין שהיא התפתחות קשה, במובן זה שהאמירה מדינה דמוקרטית אומרת מדינה יהודית דמוקרטית פירושה מדינה דמוקרטית ליהודים. לאומי ליברלי זה conflict by definition, זה פשוט סתירה בהגדרה. אני זוכר את ותיקי מפאי שהיו מתייחסים לחברה הערבית כאל חברה שאנחנו לא חייבים לה. לא חייבים לה בגלל הנושא הלאומי. במקום להילחם בנחרצות בתופעות המסוכנות של תג מחיר, הוא נלחם בשלטון החוק. הוא משחק עם האיזון הקדוש והרגיש בין דמוקרטיה ליהדות, והוא מאפשר לימין המשיחי בתוך הבית שלו פנימה לקדם חקיקה שמטרתה לבלום את עקרונות הדמוקרטיה כפי שאנחנו מכירים אותם ברוח מגילת העצמאות. אני לא אורח כאן, לא באתי לכאן וביקשתי תושבות,
לא פניתי למשרד הפנים, משרד הפנים הגיע אחרי שאנחנו היינו פה, ובנוסף, הפרקטיקה היומיומית אומרת הכל. ואנחנו צריכים לעבוד פה ביחד. אני מאמין כן בפתרון של שתי מדינות שיחיו פה בגבולות פתוחים, שיוכלו לחיות פה כשתי מדינות. אני מאמין שיש פה מיעוט פלסטיני גדול במדינת ישראל. יכול לחיות גם מיעוט יהודי בפלסטין, אם זה השלום שנובע גם מתוך המקור שמשם אני חושב שהשלום צריך לנבוע. על פי הגדרה ועל פי טבע המציאות, הכובש לא יכול להיות ליברל. חברים, תחשבו על זה, זה הרי אבסורד, זה הרי אבסורד במדרגה ראשונה. מי ששולח ילדים בני 10 וילדות בנות 14 לבית סוהר לאחר שהם נחקרו באישון לילה, בלי הוריהם ובלי נציגיהם המשפטיים, על פי הגדרה לא יכול להיות ליברל. אני חושב שאנחנו פה כדי להימלט מהבושה, ואני רוצה לומר שעל פי המסורת שהתגבשה עם השנים, באולם הזה באמת מתקבצים פעילות ופעילים, תומכות ותומכים של המחנה המצפוני נקרא לו, ונותנים כבוד למורשת של פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. על רקע הימים הסוענים של מערכת הבחירות הנוכחית, הערב הזה ינסה גם להציף את מה שהמלל של הקמפיינים המרכזיים מבקש להשכיח, את חרפת הכיבוש המתמשך ואת ההכרח לסיים אותו. משהו שלמדתי מאבא ומי יש גבול והשפיע ודאי על הסירוב שלי ועל הפעילות הפוליטית שלי עד היום, הוא שלא צריך לתת לדיבור על מצפוניותו של הסירוב לבלבל אותנו. הסירוב הוא אקט פוליטי וככזה יש לו משמעות רק אם הוא קולקטיבי. הקולקטיב לא צריך להיות גדול. אבא האמין בעוז, בחובה לנקוט בפעולה פוליטית גם אם אתה חלק מכוח קטן ביותר. אבל המצפון, אם הוא תופעה פסיכולוגית גרדה, הוא לא יותר מתאונה סטטיסטית. מצפון הוא כוח פוליטי רק כאשר הוא מצפון של קבוצה, או במקרה של יש גבול, של דור. כאקט פוליטי, יש לומר, הסירוב של יש גבול קשל. גם אקט הסירוב של הדור שלי, דור השמיניסטים של האינטיפאדה השנייה, גם הוא קשל. המצפון אינו מצליח תמיד להתוות את הדרך. לעתים אנשים פועלים נגד צו מצפונם, וכך גם עמים. וגם למצפון עצמו צריך שיהיה מצפון, וגם תנועת הסירוב עשתה, ואולי עדיין עושה, מעשים שאינם מצפונים, גם אם אין זה המקום לדבר בהם. אך המצפון אינו גובע ומת רק משום שאין מקשיבים לו. מצפון לא שקט. זו יש גבול, ואלו הן קלות הפרס של הערב. ולו רק בשל הטוב, הנחמה, הידידות, השמחה, הצחוק שהביאה אילנה האמרמן במשך השנים למאות, אולי לאלפי פלסטינים, כבושים, נרדפים, כלואים ומובסים, אבל שלא איבדו אף פעם את נשמתם, לעומתנו שאיבדנו אותה כל כך הרבה פעמים. על הזיכרונות שלא ימחו לעולם במשפחות שבהן נגעה, על הסיפורים שיהלכו בהן מדור לדור, על האישה הישראלית המשונה והרחומה הזו, העיקשת והתעלולנית, שהגניבה אותם בדרכים עוקפות אל החופש, גם אם רק ליום בהיר קצר אחד, שהראתה להם את הים ושאפשר גם אחרת. לו רק בשל אלה, אין ראויה מאילנה המרמן לפרס ליבוביץ', המכבדים זה את זה הדדית. אילנה את הפרס, והפרס את אילנה המרמן. אני מבקשת גם מכם, תפסיקו להשתמש בסיסמאות. לא העוולות ואפילו לא הכיבוש הם העיקר פה. כבר נעשו דברים גרועים מזה בעולם. כי מה שהנורא והגרוע פה זה העובדה שהמצב הזה נהיה בינתיים המצב הקיומי של מדינת ישראל.
ושהוא לא רק מצב לא מוסרי, אלא גם מסוכן. אנחנו חיים פה במלכודת מוות, מלכודת מוות לפלסטינים ולנו כאחד. מה שיש לי בראש זה כמה הצעות מעשיות של מרי אזרחי, לא אלים, להציע לשיקולו של כל אחד ואחת מכם, ולשיקולם של קבוצות וארגונים שאתם אולי חברים בהן. הפרו בגלוי את החוק, בעצומות ובמשמרות מחאה במקומות שונים. צאו בקריאות מנומקות לחיילים לסרב לשרת בשטחים ובמלחמות הבאות בעזה ובלבנון. צאו בדברי תמיכה פומביים בחיילים שמסרבים. הפרו את החוק שנחקק ב-2011 וקראו בפומבי לחרם כלכלי, אקדמי ותרבותי על ההתנחליות. סרבו בגלוי מנהלי בתי ספר, מורים והורים, להכניס לכיתות, לכיתות תלמידיכם וילדיכם, אנשי צבא, ולצאת לטיולי מורשת יהודית בירושלים המזרחית ובגדה המערבית. הפרו את התקנות והצווים האוסרים על אזרחים ישראלים להיכנס ליישובים פלסטינים בגדה המערבית. קישרו קשרים עם תושביהם, היו אורחים שם והיו עדים ומתנגדים להתנהלויות רשויות מדינת ישראל שם, שהן רשויות צבאיות ואזרחיות כאחד. בטלו את המחסומים והגדרות ברגליים. עיתון יש לו תפקיד אחד עיקרי, לתת לקוראים תמונת מציאות אמיתית ורלוונטית ככל שהוא יכול לברר אותה. בהתכתבויות שלי הדי רבות במשך השנים עם קוראי העיתון שכועסים, שמפסיקים, שמאיימים להפסיק, שכל מיני דברים, אני אומר להם, אם אנחנו לא נספר לכם את מה שאמירה אס מספרת לכם, ואם אנחנו לא נכתוב את הדברים האלה, אנחנו פשוט נרמה אתכם. ניקח את הכסף שלכם, ולא נמלא את החובה שלנו כעיתון שצריך לספר לכם מהי המציאות הרלוונטית של ישראל. סך הכל, למה אני מדייקת? מכיוון שאנשים נותנים לי מידע מדויק. אז בסדר, פה מפריזים, שם מפריזים, אבל באופן בסיסי אנשים לא ממציאים, אנשים אומרים את, את מה שקורה, והם המנתחים והמתעדים הכי שקדנים והכי מומחים של הכיבוש הישראלי ושל הכובש הישראלי. אבל לא מאמינים לערבים כי הם משקרים. המצלמות הן אחת הדרכים היו בשביל להוכיח כמה דברי, כמה אמת וכמה דיוק יש בעדויות של הפלסטינים לאורך כל השנים, לא רק עכשיו. כל עוד הציבור הישראלי ירוויח מהכיבוש, אין סיכוי למרי אזרחי. זאת אומרת, גם נכון, יש אנחנו כמה אנשים שפעילים, אבל בשביל שהמרי האזרחי הזה יהדהד, צריך להתחיל להפסיד. להפסיד מהכיבוש הזה. וזה ייתכן כמובן רק אם תהיה שרשרת, ואת השרשרת של פעולות נגד המרוויחים מהכיבוש, שזה כולנו, ואת זה יכולים לדעתי להתחיל לפתוח בסוג אחר של פעילות, של מרי אזרחי פלסטיני. זה קודם כל צריך לקרות. מודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים, לא ביישוב שלנו.